התנצלות. זה לא איזושהי פגיעה בהרתעה, ותשאל כמה שאלות. לא, שאלה אחת פשוטה, נורא נורא פשוטה, מרוב כבוד לצה"ל והעוצמה שבה אתה מדבר. מי האויב? אנחנו, יש לנו תמיד אויב שמנסה להשמיד אותנו. אבל אני שואל אותך מי הוא. איפה? עכשיו, בעזה, מי האויב? בעזה, כרגע האויב בעזה זה החמאס, בהינתן שבאמת הפיוס הוא רק פסדה. לא, עזוב אותי. משה, אני יודע שאתה רוצה להיות מראיין. אתה עכשיו הפוליטיקאי. אני לא פוליטיקאי. אתה תקפת את הפוליטיקאים ואתה מדבר כמו פוליטיקאי. שאלתי אותך שאלה פשוטה, מי האויב? אני אפרט. המנהרה או החמאס? מי האויב? המנהרה היא האויב. תודה רבה. אני מקווה שהמאזינים שמעו. זאת הבעיה. זאת השתלטות.